I had a problem with my camera. אז צלצלתי ל-customer service ואמרו לי מה לעשות. וזה חברה אמריקאית. אז לא צלצלתי לאינדיה ולא לא סינים. כן. מה אתה עושה? אתה מנגב עכשיו את הקיר? זה נראה לך מלוכלך? אני מצלמת אותו. זה עובד, זה עובד. תודה רבה. אלי, אתה עומד בי להחזיק. All right, Ima. I will talk to you in the morning. Okay. All right. Bye. לילה טוב. ביי. Bye. מה אתה עושה? אתה לא כלב. לא. אתה לא כלב. לא. אמא? אמא. זה ניאו. אתה רוצה ללכת לשכב עם ניאו? לך תשכב עם ניאו. איפה ניאו? לך תשכב עם ניאו. או, אלי אוהב את ניאו. אתה מדבר עם ניאו? מוטי, מה זה? מה זה? אלי עומד על מוטי? אוי ואי ואי לי. תיזהר, תיזהר שהוא לא ייפול. דבר איתו יפה. מוטי, לא להפיל אותו. תודה. He's tackling you. אוי. אוקיי, זה זמן ללכת לי. שון. פה אלי. שיער על הראש. תגיד לו 1, 2, 3, לקום. יופי. 1, 2, 3, לקום. לאט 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 לאט. מוטי לאט לאט. אוי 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 אוי. אוקיי.